שלום לכולם, אני דיג'ל יור פרדמן. ביקשו ממני ללמד איך עושים מיפוי של רמיקס דק על קיובורד. מה שעושים, נכנסים קודם כל לרפרנס, בוחרים את העניין קונטרולר מנג'ר בדווייס, בוחרים את הגנרי קיובורד. אם אין לכם, אתם עושים אדיט, לשים לב שפה זה אימפורט, זה קיובורד, או שמצב אול. דבר השלישי שאתם נכנסים, אתם נכנסים לאדיט, הנה רמיקס דק, דיירקט מאפינג, בוחרים סלופ 1, 2, 3 או 4. 4, אני עשיתי נגיד ZXCV, את המיפוי של 1, 2, 3, 4. לא לשכוח לבחור את הדווייס, אחרת זה לא יעבוד לכם. בוחרים דווייס C, כמו אצלי במקרה זה C, לוחצים על learn, את ערוצים 1, 2, 3 כבר מפיתי, נשאר לי רק 4, לוחץ על V, נסיים עוד פעם שזה כבר לא צהוב. עכשיו אני מרים את הווליום, נחץ על ה-V, נראה אם הסאונד עובד. מה שאתם רואים זה עובד, זה כפתור לעלייה שעשיתי, ואז בעצם ברגע שזה ייגמר זה לא יחזור. יש פה אינסוף אפשרויות של אם זה לופים או כפתור שזה בטן, לא לשכוח להגדיר ווליום אם אתם צריכים. בעיקרון העברת המחדל זה פול ווליום. מקווה שנהנתם, אם אתם רוצים לעשות לי לייק אתם מוזמנים. DJ ליאור פרדמן באנגלית, ביי.